זה די ישן, הוא, אתם רואים, הוא נחמד כזה. זה מהראשונים? די ותיק, כן. לא, מהדי הראשונים יש לי את הכי פושטי שיכול להיות, זה זה. מה זה דומה ל... הוא עוד עובד? כן, בוודאי. בגדול? כן. יש את הרביט. הרביט הכי הכי שווה בגלל זה. כי הוא מוצא את הקליטוריס תכף. אז לא צריך... זה עוד ועוד ועוד ועוד. זה משפיע לך על החיים. בטח, איך? בטח. אני מוצאת שכל המערכות עובדות אצלי, אין לי בעיות בכלל. אני ישנה נהדר וכמה למחרת שמחה וטובת לב.